חברת סרוגו נוסדה בשנת 1966 על ידי ראובן סרוגו שעלה מארגנטינה עם משפחתו מתוך להט ציוני ואמונה במדינת ישראל. מאז ועד היום החברה חרתה על דגלה לקחת חלק בבניין הארץ ולתרום להתפתחות מדינת ישראל תוך כדי שמירה על צביון של חברת בוטיק משפחתית המעניקה יחס אישי ללקוחותיה. מאחורי החברה שורה של הצלחות, מבני מגורים פרטיים דרך בנייני משרדים ועד בתי מלון מפוארים. אנחנו חברה משפחתית. בשבילנו כל דייר שרוכש דירה מצטרף למשפחה אחת גדולה. אנחנו עובדים קשה, גם בחום, גם בקור, ונלחמים בביוקרטיה, אבל יש לנו סיפוק מלא. אנחנו מקפידים על הפרטים הקטנים, וחשובה לנו רמת הגימור. אנחנו עובדים עם אנשי המקצוע והיועצים, המתכננים, המובילים, כך שכל דייר מקבל אצלנו את הדירה הטובה ביותר והמושלמת ביותר שיש. אנחנו שחקני נשמה, נותנים את הכל על מנת לספק את הרצונות של הדיירים ולהגשים את החלום שלהם לקנות דירה. בשנים האחרונות התחדשות עירונית היא אחד מיעדי התכנון המרכזיים של מדינת ישראל. פרויקט היינס ויליג' הינו אחד מ-120 פרויקטים של התחדשות עירונית אשר הוכרזו על ידי המדינה ואשר רק בודדים מהם התממשו. לעשות פרויקט של פינוי-בינוי מחייב מיומנות גדולה מאוד. סוד העניין והדבר המהותי ביותר זה האמון שדיירים צריכים לרכוש לקבלן, ליזם. ותבינו, המשמעות היא של היזם שהוא צריך להיכנס לדירות כאן הביתה, להיכנס להם לתוך הסלון, לשמוע אותם, להבין את הבעיות שלהם. עד כדי כך המעורבות כאן היא רגשית מאוד, אדוקה מאוד, והמילת המפתח וסוד הקסם הוא יצירת האמון. כי בסופו של דבר, אנחנו לא רק בונים חדש תמורת ישן, אנחנו משנים חיים של אנשים. פינוי בינוי ברחבי הארץ, בגבעתיים, ברמת גן, בראשון לציון, כמו שאנחנו מגשימים את החלום כאן בנס ציונה, אנחנו נוציא לפועל את הפרויקטים האלה, חברת סרוגו תבנה אלפי יחידות דיור בפרויקטים של פינוי בינוי. כל החיים תרמתי ונתתי למדינה הזאת, וסוף סוף קיבלתי תגמול רציני בחזרה. סרוגו הגשים לי חלום שלא חלמתי עליו. הפרויקט הזה שילן לנו את העתיד שלנו ושל נכדנו ושל ילדנו. הבית מאוד ישן. הבית כבר שאי אפשר היה לגור בתוכו. כמה שניקית ועשית וצבעת וזה, זה לא זה. מבחינתי, זו התחלה חדשה, חיים חדשים. כנציגת הדור הצעיר, אני יכולה לומר שהעתיד שלנו היום נראה טוב יותר. הפרויקט הזה הוא תעודת ביטוח עבורי ועבור הילדים שלי. שהגיע סרוגו, מכל הכבוד לו, בן אדם מקסים שחבל על הזמן. באמת, הוא הולך לקראת כולם וזה. אין חוב, אין משכנתה. אין לי מילים שיביעו את האהבה שלנו, של כל הדיירים של השכונה, אליהם. אני מחכה, מחכה להיכנס לדירה. מתחם היוקרה היינס ויליג' הינו מתחם פרטי ועצמאי, הנהנה מנגישות נוחה ומהירה לערים הגדולות, קרבה לצירי תנועה מרכזיים בארץ כגון כביש 431, לתחנת הרכבת ולמתחם מזריאלי ראשונים החדש. הפרויקט מורכב מ-16 בניינים חדשים בני 8 עד 12 קומות ומכיל כ-400 יחידות דיור. בהיינס ויליג' דירות 3, 4, 5 ו-6 חדרים, דירות גן ופנטאוזים. הבניינים מאופיינים בתכנון חדשני ובנראות מודרנית. נאמנים לאותו חזון כבר 50 שנה. לחברת סרוגו יש את הידע, הניסיון והחזון על מנת לייצר עבורכם חוויית מגורים אחרת באיכות הגבוהה ביותר.